התרבות שהביביסטים הביאו פה למדינת ישראל. אין כישורים, אין ממלכתיות, אין משמעות למה שאתה עושה. יש רק משמעות לדבר אחד. אם תתשב פה באולפן כמו ידידי שתכף יפצח את פיו, ויעלל וישבח את הממלכה. מה? אתה מבטחת את הפרובוקציות הזולות שלך? סתם הייתי חייב בשביל הכיף. נו, מה, אתה סתם, אתה הרסת לי, למה אתה הרס לי את הבוקר? לא, כי אתה עושה את הטרלות ואת הפרובוקציות שלך. הביאו אופיר חיפשה איזה אייל ברקוביץ' מעלי אקספרס, אז התחלת לבוא עליי הבוקר, נו, בחיי, חבל. בכדורגל אני לא חלוטין מעלי אקספרס. לא, גם בפרובוקציות מסתבר שאתה לא רחוק מאייל ברקוביץ'. רגע, בוא נשאל, עזוב רגע, עכשיו, חיים. הדלוחות האלה על הבוקר. עזוב, בסדר, נו, מה אתה מתחיל פה? לא, בסדר, שנייה. לקחו אותו לאופירה, כי הוא איזה... די, נו, בסדר, אמרת, נו, יפה. עכשיו... בשקל 90 על הבוקר. אבל אמרת כבר, אוקיי. עוד פעם תגיד שקל 90, עוד פעם תגיד על אקספרס. לא, עוד על אקספרס. יפה. זהו, מספיק.